חכם בשם רבי אליעזר מבלגנצי, זה איזושהי עיר בצפון צרפת. ונעבור, נתמקד או נזכיר את הסרטוט הזה בהמשך השיעור. ניתן עוד דקה או שתיים, שמי שירצה להצטרף, יצטרף. הנושא שלנו היום הוא זכריה, פרק ד'. ערב טוב. ערב טוב ומבורך. טוב. אז שלום לכולם, ערב טוב. אנחנו היום בעזרת השם נלמד את פרק ד' בספר זכריה. מי שהספיק לראות, אז הראיתי תמונה או תרשים שחיבר אחד המפרשים על התורה בין תקופתו של רש"י. בזה פתחתי. כן, זה תרשים שלקראת סוף הפרק נוכל להתייחס לכל מה שנמצא כאן, כן? מבנה המנורה אנחנו פחות או יותר מכירים, ויש כאן דברים מסביב, דברים מלמעלה, והוא כותב, וזה מעשה המנורה. גולתה ומוצקות הגולה ונרות שעל ראש המנורה וזיתי שמנם ושיבולי הזיתים, מימין ומשמאל, והצנתרות, ידן וכפות, קיבולן רחב מאוד תחת השיבולים, חוץ לגולה, ומיצר והולך היד כמין צינור, שמביאים בו היין לחבית, וייכנסו לעולה, ושופך השמן לתוכה, אבל אי אפשר לציירו. כך. והמבין יבין. אז מצד אחד הוא כתב, אי אפשר לצייר, מצד שני יש בידינו איזשהו ציור, ואנחנו נחזור אליו במהלך השיעור כמה פעמים, אולי זה יעזור לנו להבין טוב יותר את הפרק. אז אנחנו היום לומדים את פרק ד' בזכריה, ואני מבקש כדי להיכנס לתוך הפרק, לזכור, להזכיר, שהפרק הוא המשך של מה שמופיע בפרק הקודם. וגם פרק ב', סוף פרק ב' ופרק ג' ותחילת פרק ד' מופיע פעמיים בשנה כהפטרה, שאנחנו מפטירים בחנוכה וגם בשבת פרשת בהעלותך. רוני ושמחי בציון וכו'. אני בכל אופן רוצה להתמקד בכמה פסוקים בפרק ג' כדי להיכנס אל תוך פרק ד'. פרק ג' כולו דיבר על יהושע הכהן הגדול. יהושע הכהן הגדול, שעליו יש פה משהו שאומר עליו בפסוק ג' שהוא לבוש בגדים צועים, נחזור על זה בהמשך, והמלאך אומר ליהושע, ויעד, כן, מלשון התראה ועדות, אומר לו, תיזהר, אתה חייב ללכת בדרך מסוימת. ובין היתר בפסוק ח' כתוב, שמע נא יהושע, הכהן הגדול, אתה ורעך יושבים לפניך כי אנשי מופת המה, כי הנני מביא את עבדי צמח. יש פה את הצמח, את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח. יהיה לך שותף יהושע, אתה לא תהיה לבד. הנה האבן אשר נתתי לפני יהושע על אבן אחת 7 עיניים, אנחנו נחזור לאבן הזאת בהמשך, ויש כאן לקרוא איש לרעהו, איש לרעהו. ואז מתחיל פרק ז'. אין פה, מצד אחד, אין פה את אותו המראה שממשיך
בפרק ז', סליחה, בפרק ד', לעומת מה שהיה בפרק ג', אבל יש מילה מאוד מיוחדת שפותחת את פרק ד'. וישוב המלאך הדובר בי, ויעירני כאיש אשר יאור משנתו, ויאמר אליי וכו'. הרי לפני כן, גם המלאך עמד ונתן נבואה, או הראה נבואה לזכריה, ובאר לו את הנבואה. וישב המלאך הדובר בי ויעירני, קצת מזכיר לי מה שאנחנו מכירים בתנ"ך במקום אחר. אנחנו מכירים את זה בתנ"ך כאן. אנחנו מכירים את זה בתנ"ך בספר בראשית. בספר בראשית, בחלום של פרעה. כשפרעה חולם, בתחילת פרשת מקץ, פרעה חולם, ואז יש חלום ראשון שהוא חולם, אבל יש אחר כך עוד חלום. ומה יש בין שני החלומות? בראשית פרק מ"א. ופרעה חולם, בראשית פרק מ"א, פסוק א', ויהי מקץ 200 ימים, ופרעה חולם, והנה עומד על היאור. אני מתמקד בפסוק ה', וישן, ויחלום שנית, והנה וכו'. אני מבקש להתמקד בשלוש מילים האלה. כשיש שינה ויש חלום שני, מה זה אומר ליוסף כשהוא פותר את החלום? אז יוסף אומר לפרעה ככה, פה בפסוק למד ב', ועל ישנות החלום אל פרעה פעמיים, כי נכון הדבר מעם האלוהים וממהר האלוהים לעשותו. יש איזשהו עניין של משהו שצריך להתחיל מיד, כאשר חלום נשנה פעמיים. על פי זה אפשר אולי לומר גם אצלנו, כאשר זכריה קודם ראה איזשהו מראה על יהושע הכהן הגדול, ועכשיו הוא רואה מראה נוסף, על הישנות וישב המלאך הדובר בי, זה אומר שזה משהו שהוא קיים, והוא צריך להיות זריז ומיידי. אני אשתמש בזה בהמשך. פסוק ב'. ויאמר אליי, מה אתה רואה? הפרק הזה הוא פרק מאוד מעניין. כי יש דברים שיהושע אומר למלאך, אני מבין מה אני רואה, ויש כמה דברים שהוא אומר שהוא לא מבין, והמלאך אומר לו, איך אתה לא מבין? אני לא מבין, תסביר לי. יש כאן איזשהו משהו מאוד, מצד אחד ברור, ומצד שני מעורפל. מאוד מאוד מוזר העניין פה בפרק הזה. ואומר אליי, מה אתה רואה? ואומר, ראיתי והנה מנורת זהב כולה, וגולה על ראשה, ושבעה נרותיה עליה, 7 מוצקות לנרות אשר על ראשה. אז ככה, מה זה גולה? גולה, אפשר לפרש את זה כעין הפסוק שיש בספר יהושע ושופטים. אני רוצה להשתמש דווקא לפרש את התנ"ך מתוך התנ"ך. המילה הזאת גולה, אנחנו מכירים משהו שדומה לזה בספר יהושע. כאשר בספר יהושע, הבת של כלב. מה היא מבקשת מכלב? יהושע ד', לא ד', תתבב אולי. לא, אז קודם. אם אני לא אמצא את זה ביהושע, אני אפתח את שופטים.
גולות עיליות וגולות תחתיות. כן. זה ביוד ג' היה? לא, אולי ביוד ג'. לא, זה לא כאן. ראיתי את זה בי"ד, אתה פשוט רפרפת ולא שמת לב. אוקיי. תגידי לי רגע. לא, זה י"ד, בי"ד זה לא כתוב מופיע. שהיא קפצה תחתיו וירדה למרגלת החמור ומשהו. נכון, זה מופיע פעמיים בתנ"ך, זה מופיע גם בתחילת ספר שופטים, שם אני זוכר את זה יותר בקלות, אז שם פה זה מופיע כאן. הנה בשופטים, פרק א', מפסוק י"ב. פסוק י"ב. ויאמר כלב, אשר יכה את קריית ספר ולכדה, ונתתי לו את אכסה ביתי לאישה. וילכדה עתניאל בן כנז אחי כלב הקטון ממנו, וייתן את אכסה ביתו לאישה. והיא בבואה, ותסיתהו לשם את אביה השדה, ותצנח מעל החמור. ויאמר לה כלב, מה לך? ואת אומר לי, הבה לי ברכה, כי ארץ הנגב נתתני, ונתת לי גולות מים. ויתן לה כלב את גולות עילית ואת גולות תחתית. פסוקים האלה מופיעים גם ביהושע. מה זה גולות לפי זה? פה זה גולות של מים. זה מקום שממנו יוצא משקה. איזשהו כלי לאחסון משקה. על פי זה, מה רואה זכריה בנבואה? מה רואה זכריה בנבואה? זכריה רואה אם כן, והנה מנורת זהב כולה וגולה על ראשה. מעל המנורה יש איזשהו מחל שמלא במה שמוביל את הנוזל אל המנורה. ועל המנורה, כן, המילים ושבעה לא קשורות לגולה, אלא קשורות למנורה. כן? ושבעה נרותיה עליה, לא על הגולה, אלא על המנורה. המנורה זה הקנה האמצעי, הבסיס, יש לו 7 נרות, ומלמעלה יש איזשהו כלי לאחסון של השמן. זה לא המנורה של המקדש. זה איזשהו מראה נבואי שרואה זכריה. נכון שהמספר 7 מופיע פה, המספר 7 ביחס למנורת הזהב היה גם במשכן וגם במקדש, אבל במקדש אין משהו מעל המנורה. במקדש הכהן כל בוקר ממלא, או כל ערב, יש פעמיים שהוא עושה את זה, תלוי במשנה שם במסכת מנחות, הכהן שופך שמן למנורה, והכהן מדליק את המנורה. פה לא. פה יש איזה משהו מראה נבואי, שיש מנורה עם 7 נרות, שמעליה יש גולה, איזשהו מעיין, איזשהו מקור שאוספת, איזו חבית גדולה שאוספת מים, ו7 נרותיה עליה, 7 ו7 מוצקות לנרות אשר על ראשה. יש משהו שמוביל מים מהגולה, דרך דבר שקורא לו הנביא פה מוצקות, וזה מוביל אל הנרות. המילים הכפולות פה, 7 ו7, שתי דעות מאוד מעניינות במפרשים. רש"י ועוד מפרשים הולכים פה ואומרים, 7 ו7 זה 7 כפול 7. זה 49, יש 49 צינורות שכל נר מקבל שמן מ7 מקורות אחרים. כמובן זה מזכיר לנו את מה שאנחנו אומרים בספירת העומר, חסד שבחסד, גבורה שבחסד, 7 המידות שהן קשורות למידות האחרות. אז זה משהו מאוד מאוד רוחני לפי זה, משהו מאוד מאוד, אפילו בתורת הסוד. ודווקא רש"י הוא זה שהולך לכיוון הזה. הרד"ק למשל אומר ש7 ו7 מוצקות, הכוונה היא, יש
מקור אחד לכל אחד מהשבעה. כשכתוב שבעה, הכוונה היא כל אחד מהשבעה, יש צינור שנקרא מוצקה או מוצקת או משהו כזה, או צנתר בהמשך הפרק, והוא מוביל שמן אל הנר מתוך הגולה שנמצאת למעלה. אבל מאיפה יש בגולה שמן? מי שפך את השמן לתוך הגולה? ממשיך הנביא ואומר, בפסוק ג', ושתיים זיתים עליה, אחד מימין הגולה ואחד על שמאלה. והזיתים האלה שנמצאים מעל המעיין, מעל אותו מכל גדול של שמן, זכריה לא מבין מה זה. הוא לא מבין מה המשמעות של זה. ואז הוא שואל, שני פסוקים, פעמיים, פסוק ד', ואען ואומר אל המלאך הדובר בי לאמור. מה אלה, אדוני? התשובה היא מאוד מפתיעה. ויען, פסוק ה', ויען המלאך הדובר בי ויאמר אליי, הלא ידעת מה הם האלה? ואומר לא, אדוני. הוא לא מבין מה זה. מה זה? שני הזיתים. אני חוזר לרגע לציור שפתחתי בו בתחילת השיעור. הציור שפתחתי בו בתחילת השיעור של הרב אליעזר מבלגנצי. כן? חכם בן דורו של רש"י. אם אנחנו רואים כאן, יש כאן בציור שורשים מימין ומשמאל של איזשהו עץ זית, כן? שורש זית, זית, שורש זית, זית, מימין ומשמאל. והשורשים האלה הופכים לזית, ובחלק העליון יש לנו שיבולי זית מצד אחד, ושיבולי זית מצד שני. ולמעלה יש איזשהו מכל גדול, אולי זה הגולה, כן? כאן הוא כאילו חותך אותה לשניים. אולי פה זה הגולה ויש משהו מעל הגולה, יש איזה צנתרים, פה יש צנתר. לכאורה אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מה הוא לא מבין? על מה זכריה מתלבט? את מה הוא, מה קשה לו? מה קשה לו במראה הזה? לכאורה המראה צריך להיות מאוד פשוט. יש את המנורה, מעליה את הנרות, מעל הנרות איזשהו גולה, כלי שתופס את השמן. השמן צריך להגיע מאיזשהו מקום, אז הוא מגיע מזיתים שמגיעים משני הצדדים. והוא לא מבין. והפשטות של מה שעונה לו המלאך מקשה לנו את השאלה, איך יכול להיות שהוא לא מבין? פסוק ו' ויען ויאמר אלי לאמור, זה דבר אדוני אל זרובבל לאמור. לא בחיל ולא בכוח, כי אם ורוחי אמר אדוני צבאות. כן? יש לנו כאן את זרובבל. בפרק הקודם דיברנו על יהושע, ואמרנו ליהושע בפסוק ח', בפסוק ח' בפרק הקודם, אמרנו ליהושע, כי הנני מביא את עבדי צמח. אתה לא תהיה לבד, יהושע, הכהן הגדול. יהיה איתך את עבדי צמח, את המלך, את המנהיג. בדיוק אותו דבר אומר עכשיו הנביא, אבל בצורה הפוכה. הוא אומר לזרובבל, יש מימין ומשמאל למנורה שני זיתים. לא זית אחד. מה זה השמן שיוצא מהזיתים? זה כמובן גם השמן שמדליק את המנורה, אבל גם שמן המשחה. ואת מי מושכים בשמן המשחה? את מי האנשים שמושכים אותם בשמן המשחה? כמובן,
המלך מצד אחד, והכהן מהצד השני. המנהיג המדיני של עם ישראל, זה שאחראי לכלכלה, ולמלחמה, ולביטחון, ולשגשוג, ולבריאות. ומהצד השני יש לנו את יהושע שאחראי לצדדים הרוחניים. אם פרק ג' אמר ליהושע אולי, שרצה להסתדר לבד והיה לבוש בגדים צועים, אם אנחנו מפרשים עכשיו מה הכוונה בגדים צועים, אתה רוצה להסתדר לבד? אתה רוצה להנהיג את עם ישראל בהנהגה רוחנית לבד? זה בגדים צועים. יש את עבדי צמח שצריך להצטרף אליך. אותו דבר, מהצד השני, אומר זכריה עכשיו כאן לזרובבל. אתה זרובבל שאתה איש הגשמיות, שאתה האיש שבונה, אל תבנה לבד. יש שני זיתים, יש שני מקורות לעם ישראל. פסוק ו', ויען ויאמר אלי לאמור, זה דבר אדוני אל זרובבל לאמור, לא בחיל ולא בכוח, כן? אני אגיד את זה לפי איך ששמעתי מהרב מידן, ולפי משהו ששמעתי עוד פעם בעבר הרחוק מהרב מאיר שליטה, כן? לא רק בחיל ולא רק בכוח, כי אם גם ברוחי אמר השם צבאות. אנחנו אומרים בתהילים בפרק כ', אנחנו אומרים בתהילים בפרק כ' כל בוקר למנצח יענך, בתהילים פרק כ', יענך השם ביום צרה יסגבך השם אלוהיה, אל לב הרכב ואל לב הסוסים. תהילים פרק כ'. אנחנו אומרים שם בסוף הפרק, עתה ידעתי כי יושיע השם משיחו, יענהו משמי קודשו בגבורות ישע ימינו, אל לב הרכב ואל לב הסוסים, ואנחנו בשם השם אלוקינו נזכיר. אני זוכר את הרב מאיר צועק את זה ואומר, אין הכוונה היא שאנחנו לא לוקחים רכב ולא לוקחים סוסים, אלא אנחנו יחד עם הרכב ויחד עם הסוסים מזכירים גם בשם השם. אנחנו משלבים שני כוחות, זה לא סותר אצלנו. ואם אנחנו עוברים לדבר על יהושע ועל זרובבל, אז אני לרגע אחד מבקש לחזור למה שלמדנו בספר עזרא. כן? ספרים חגי ומלאכי, הם מתמקדים בעיקר בהתייחסות לתקופה של תחילת ספר עזרא, לתקופתם של זרובבל ויהושע. לעומת ספר מלאכי, שהוא מאוחר יותר, הוא כבר בתקופה של עזרא ונחמיה. מה היה לנו בעזרא? בואו נזכר. בעזרא בפרק ב' יש רשימה של אנשים שבאים ועולים עימי בפסוק ב', עזרא פרק ב', פסוק ב', אשר באו עם זרובבל, ישועה וכו'. שני המנהיגים כתובים ראשונים, זרובבל וישועה. ישועה זה יהושע. בסוף הפרק, אני אשתמש בפסוק הזה בהמשך, בסוף פרק ב', מה יש לנו שם? מה הביאו העולים האלה מבבל? ומראשי האבות בבואם לבית אדוני אשר בירושלים, התנדבו לבית האלוהים להעמידו על מכונו ככוחם. נתנו לאוצר המלאכה זהב דרכמונים 6 ריבעות ואלף, וכסף מנים 5,000 וחותנות כהנים 100. המון המון כסף שאפשר להשתמש בו, זהב שאפשר להשתמש בו. ומה יש מיד בפסוק ג'? את זה שמעתי לפני שעה בערך בשיעור של הרב מידן. הוא אומר, צריך לקרוא את תחילת פרק ג'
בדקדוק גדול, היטב היטב לשים לב למילים. עזרא פרק ג', שני הפסוקים הראשונים. ויגע החודש השביעי ובני ישראל בערים ויאספו העם כאיש אחד אל ירושלים. יש פה אחדות במבט ראשון. אבל איך העם, המנהיגים של העם, איך הם נכנסים לאחדות? פסוק ב' ויקום ישוע בן יהוצדק ואחיו הכהנים, וזרובבל בן שאלתיאל ואחיו. המילה אחיו חוזרת פעמיים. על פי ספר זכריה, יש כאן אולי איזשהו רמז לכך שהייתה בין זרובבל לבין יהושע איזה מתיחות, איזה פירוד. כל אחד רצה לעשות בעצמו. כל אחד משך לצד שלו. רק הנהגה רוחנית, רק הנהגה גשמית. לאן הדבר הזה הוביל בתחילת פרק ד', או לפני כן, בסוף פרק ג', מתחילים לבנות את הבית, פסוק י'. כן, המילה אחים חוזרת פה הרבה פעמים בפרק הזה, אבל זה לא הנושא שלי עכשיו. פסוק י' וייסדו הבונים את היכל אדוני. אז יש יסוד להיכל. ויעמידו הכהנים מלובשים בחצוצרות והלוויים בני אסף ומצלתיים. בונים את הבית, מה אמור להיות, מה אמורה להיות? ההרגשה של העם, פיצול. י"א, ויענו והללו והודות לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו על ישראל, וכל העם הריעו תרועה גדולה בהלל אדוני על הוסד בית אדוני, ורבים מהכהנים והלוויים וראשי האבות הזקנים אשר ראו את הבית הראשון ביוסדו, זה הבית בעיניהם בוכים בקול גדול. אלה שזוכרים איך היה נראה בית ראשון, בוכים כשהם רואים את הדבר העלוב שנמצא בפניהם. יש מזבח ומתחילים לבנות את השורה של הלבנים הראשונה על הרצפה, וזהו, זה מתעכב אחר כך לתקופה ארוכה. אבל יש כאלה שאומרים, הדבר הקטן הזה הוא כל כך גדול. ורבים בתרועה ממשיך הפסוק, בשמחה להרים קול ואין העם מכירים. כל תרועת השמחה לכל בכי העם, כי העם מראים תרועה גדולה, והכל נשמע עד למרחוק. מי השמיע קול גדול יותר? הבוכים או השמחים? אני מעדיף להשאיר את זה כשאלה. ואז שמתחיל פרק ד', ובוא נציע שדברי זכריה היו בין פרק ג' לפרק ד'. כי הפירוד הוביל את מי להיכנס לתמונה? וישמעו צרי יהודה ובנימין, כי בני הגולה בונים היכל אדוני אלוהי ישראל. ויקשיו לזרובבל ואל ראשי האבות, ויאמרו להם נבנה עמכם, כי ככם נדרוש לאלוהיכם. אל מי הם פונים? זרובבל. והם, מנהיגי ישראל, אומרים להם לא. ויאמר להם זרובבל ויהושע ושאר ראשי האבות לישראל, לא לכם ולנו לבנות בית לאלוהינו. והנה מילת המפתח. אם אנחנו רוצים לבנות, אנחנו נוכל לבנות יחד. עם ההנהגה הרוחנית וההנהגה המדינית תשכיל לשתף פעולה, אז יוכל להיבנות הבית. כי היה צריך לכאורה להיות כתוב בו, כי אנחנו לבד נבנה. לבד. לא, אנחנו נבנה יחד. כמובן, הגויים יש להם את החשבונות שלהם. אני חוזר אלינו לספר זכריה. פסוק ו' ויען ויאמר אלי לאמור, זה דבר אדוני אל זרובבל לאמור. לא וחיל ולא וכוח כי אם ברוחי,
אמר אדוני צבאות. ואם יהיה איזשהו מכשול ענק שעומד בפניכם, והיה שם את המכשול, סנבלת וגשם, כל אותם אויבים שקמו עליהם, והמלכות הפרסית שביטלה את הבנייה עד שנת 2 לדריווש. ואנחנו נמצאים בנבואות פה בזכריה, בשנת 2 לדריווש. תסתכלו מה קורה. ההר הגדול, המחסום הגדול שעמד, מה קרה איתו? ההר הפך למישור. המכשול הסתלק. איך הוא הסתלק? הייתה איזושהי מלחמה, או שהיו נביאים שדחפו לבנות, וכאילו איזה שמן שיורד לתוך המנורה, ומה לא מופיע, יש איזו מחלוקת בין הפרשנים, אבל מה לא מופיע? לא מופיע שמישהו לוקח את הזיתים ומוסק אותם. לכאורה הזיתים מעצמם מוציאים את השמן. זאת התערבות אלוקית, שהיא מעצמה מזרימה שמן ושומרת על הנרות דולקים. אני חוזר אל האבן. איזו אבן אנחנו מדברים עליה כאן? האבן הוזכרה גם בסוף פרק ג'. בסוף פרק ג', בפסוק ט'. כן, הנני מביא את עבדי צמח, כי הנה האבן אשר נתתי לפני יהושע. מי היא אותה אבן שלפני יהושע? זה זרובבל. זרובבל זה הצד של האבן, הצד הגשמי. על האבן הזאת יש 7 עיניים. 7 עיניים. 7 גולות, מעיין. אין, העין יכולה כמובן להוציא דמעה, יש לה מקור למים, אפשר להשתמש פה במשל הזה. והוציא את האבן הראשה, תשבח, אתה יהושע, תשבח את זרובבל, ואתה זרובבל תשבח את יהושע, כי אתם ביחד יכולים לבנות את בית המקדש. האבן הראשה, תחילת בניין המקדש יכולה להיות על ידיכם, וכל מי שעומד מסביב מה יאמר? תשועות, חן חן לה. הוא משבח את זה ואומר שבית המקדש שהתחיל על ידי אחדות ביניכם, תוכל להצליח. אני אקרא עוד כמה פסוקים ואז אני אחזור למשהו שרציתי להוסיף. ויהי דבר אדוני אלי לאמור. ידי זרובבל יסדו הבית הזה וידיו תבצענה. וידעת כי אדוני צבאות שלחני עליכם. כן, יש ייסוד של הבית, ובעזרת השם הבית ילך ויגדל, ילך וישתכלל. כמובן, מי שעשה את השיא של הבנייה של הבית, היה רק 300 שנה אחר כך. הורדוס, בתקופה הרומית, אנחנו עוד לא עברנו את התקופה היוונית, אנחנו עדיין בתקופה הפרסית. כן, אבל הבית בסוף יהיה בית גדול. עכשיו, מאיפה היה כסף לבנות? האנשים שגרו בארץ ישראל, אני מזכיר את מה שלמדנו בספר חגי. האנשים שחיו בארץ ישראל, הייתה בצורת איומה, לא היה מה לאכול. אז הביאו כסף מחוץ לארץ, כמו שראינו בעזרא בפרק ב' בסוף. אבל זה היה לפני שנים רבות, מה קרה מאז? עבד, נגמר הכסף. אבל עכשיו על ידי זרובבל ועל ידי יהושע, על ידי התערבות אלוקית שתרד לנו כאן, אני כבר יוסיף עוד פסוקים מספר עזרא, יש יום שהוא יום קטן, והוא עתיד לבנות. אבל ההתערבות היא אלוקית, לא רק כוח מעשי, לא רק כוח של גשמיות, אלא גם כוח של רוחניות, שמובל על ידי הנביאים, שמובל על ידי שיתוף פעולה של יהושע וזרובבל. פסוק י' כי מבז ליום קטנות.
אפשר להגיד, מה אנחנו, אין לנו כסף, אין לנו רכוש, אין לנו אפשרות לבנות את המקדש. לא. חשבתם לבנות מקדש מפואר מעצי ארזים שתביאו מהלבנון? עזבו את זה. ראינו את הפסוקים. עלו ההר והביאו את העצים שיש בירושלים, אז זה יהיה במקום עצי ארזים, זה יהיה, אני יודע מה, הדסים וענפי עצי אבות, כמו שמופיע שם בספר עזרא שלמדנו. ושמחו אנשי עם ישראל, ישמחו וראו את אבן הבדיל ביד זרובבל. הוא מייסד את מה? סליחה, לא קראתי נכון. ושמחו וראו את האבן הבדיל ביד זרובבל 7 אלה. פסיק. פה יש את נחתה, מתחת למילה אלה. כן, האבן הבדיל, 7 העיניים של זרובבל, הם משהו שאפשר לשמוח בו. עיני השם הם המשוטטים בכל הארץ. זו התערבות אלוקית שתעזור לכם. אני חוזר אל הציור שראינו בתחילת השיעור, של רבי אליעזר מבלגנצי. כן, הציור המופלא הזה של המנורה. יש לו את שיבולי הזית, יש לו את הגולה, ויש את מה שמוביל מהגולה לנרות. יש פה המילה מוצק כתובה, וצנתר, צנתר ומוצק. עכשיו הוא שואל אותם מה זה. שואל הנביא את המלאך, תמשיך להסביר לי את הנבואה. ואן ואומר אליו, פסוק י"א, ואן ואומר אליו. מה שני הזיתים האלה על ימין המנורה ועל סמולה? ושוב, המלאך לא עונה לו. אז הוא שואל את המלאך עוד פעם, והוא כאילו מפרש את השאלה, מרחיב את השאלה, מדקדק מה קשה לו. זה מעניין, כי גם קודם, בפסוק ד' ובפסוק ה', הוא שאל והמלאך לא הבין מה הוא שואל. אותו דבר פה, כאילו יש פעמיים. זה מרתק, אני לא זוכר דבר כזה בתנ"ך. שהנביא לא מבין, ופעם שנייה הוא, זה לא מופיע הרבה. ואן שנית ואומר אליו, מה שתי שיבלי הזיתים, אשר ביד 2 צנתרות הזהב המריקים מעליהם הזהב. השמן שיורד למטה, וזה 2 משני הצדדים, מה המשמעות שלהם? ויאמר אליי לאמור, הלא ידעת מה אלה? המלאך בטוח שהוא יודע. ואומר לא אדוני, אני לא מבין, אני לא יודע. הוא מסיים המלאך ואומר, אלה 2 בני היצהר העומדים על אדון כל הארץ. כן, 2 בני היצהר, כן, גם רש"י וגם פרשנים רבים מוסיפים כאן, ש2 בני היצהר זה 2 אלה שמשוחים בשמן המשחה, גם המלך מצד אחד וגם הכהן מהצד השני. אני רק מבקש, לפני שנמשיך, להזכיר פסוק בספר מלכים. בספר מלכים, כאשר עזריה, המלך עזריה, מחליט שהוא רוצה להקטיר קטורת. הוא לא כהן, והוא רוצה להקטיר קטורת. זה המציאה, אולי זה בדברי הימים. עזריה, אני חושב שזה בדברי הימים, עוד רגע אחד. כן, בדברי הימים. דברי הימים, ב'
יותם. הנה עוזיהו. סוף פרק כ"ו, דברי הימים ב', סוף פרק כ"ו. מה קורה בין עזריהו הכהן לבין עוזיהו המלך? אז הוא ניצח במלחמה מאוד גדולה. היה לו חיל גדול, הוא בנה כוח צבאי מאוד גדול. פסוק ט"ז. וכחזקתו גבה ליבו עד להשחית, וימעל באדוני אלוהיו, ויבוא אל היכל אדוני להקטיר על מזבח הקטורת. ויבוא אחריו עזריהו הכהן ועמו כהנים לאדוני 80 בני חיל. ויעמדו על עוזיהו המלך ויאמרו לו, לא לך עוזיהו להקטיר לאדוני, כי לכהנים בני אהרון המקודשים להקטיר, צא מן המקדש כי מעלת, ולא לך לכבוד מאדוני אלוהים. אומרים הכהנים לעוזיהו, יש לך שמן המשחה של הכהונה, של המלוכה. הנח את השמן של הכהונה לכהנים. והמלך ממשיך. ויזעף עוזיהו, ובידו מקטרת להקטיר, ובזעפו עם הכהנים, והצרעת זרחה ומצחו לפני הכהנים בבית אדוני מעל למזבח הקטורת. הוא נענש בכך שהוא לקה בצרעת. ויפן אליו עזריהו כהן הראש וכל הכהנים, והנה הוא מצורע במצחו, ויבהילוהו משם, וגם הוא נדחף לצאת כי ניגעו אדוני. ויהי עוזיהו המלך מצורע עד יום מותו, וישב בית החופשית מצורע כי נגזר מבית אדוני, ויותם בנו על בית המלך שופט את עם הארץ. אפילו לא קוברים אותו בקבר של כולם. וישכב, פסוק האחרון, כ"ג, וישכב עוזיהו עם אבותיו, ויקברו אותו עם אבותיו בשדה הקבורה אשר למלכים, כי אמרו מצורע הוא. אנחנו רואים את הדברים האלה היום בקורונה, שלפעמים יש לוויות שאנשי החברה קדישה מוגנים מכף רגל ועד ראש, וטיפול בנפטרים ובקבורה ואחרי הקבורה. דברים מבהילים שקורים בגלל מה? בגלל שאין אחדות. בגלל שכל אחד פורץ ועובר לתחום שאינו שלו. על פי זה, אנחנו יכולים לחזור לרגע לפרק ג' בספר זכריה. ושם דיברנו על אותם בגדים צועים שיש ליהושע. יש שטן שעומד על ימינו. אז בנוסף לדברי חז"ל, שדיברו על כך שבמשפחתו של יהושע היו כאלה שהיו נשואים עם נוכריות, על פי פרק ג' ופרק ד' ביחד, מה הם אותם בגדים צועים? איזשהו אולי רצון לא לשתף פעולה, לא להיות כוח רוחני וכוח גשמי משולבים ביחד. והקדוש ברוך הוא בא ואומר, לא, אתם תהיו ביחד. יש שני ענפי עצי זית שיוצא מהם השמן למנורה, להאיר לכל הארץ. יש שם גולה, יש שם מעיין. אני לא יכול להתאפק. בספר יחזקאל, פרק אחד לפני האחרון. פרק יפה. אני כל פעם שאני עובר בנסיעה לאורך ים המלח, זה הפרק שיוצא לי, ישר. יחזקאל מ"ז. וישיבני אל פתח הבית. הוא מתאר משהו שמתחיל בירושלים ונגמר בים המלח. אבל לא שיטפון של גשם.
לא בזעף, אלא במשהו שיוצא מבית השם. והנה מים יוצאים מתחת מפתן הבית קדימה, כי פני הבית קדים לכיוון מזרח. והמים יורדים מתחת מכתף הבית הימנית, מנגב למזבח. מנגב למזבח, איזשהו מקום מדרום למזבח, משם יוצאים המים. ממש מההיכל. ואז הוא מלווה את המים שיוצאים מהמקדש ויורדים לכיוון ים המלח. ויוציאני דרך שער צפונה ויסיבני דרך חוץ אל שער החוץ דרך הפונה קדים. והנה מים מפקים מן הכתף הימנית. ואז כל קילומטר או 1,000 מידות שהוא מודד, המים הופכים להיות עמוקים יותר ויותר. ג' בצאת האיש קדים וקו בידו, קו של מדידה. ויעמוד 1,000 במראה, אז יש מים מעט, ויעבירני במים מי אופסיים, כמעט 0, מגיע למקום נמוך. ויעמוד 1,000 ויעבירני במים מים ברכיים, כבר מים יותר עמוקים, כבר אנחנו מגיעים לברכיים. ויעמוד 1,000 ויעבירני מי מותניים, כבר מים יותר גבוהים, כבר מגיע למותניים. ויעמוד 1,000 נחל אשר לא אוכל לעבור, כי גאו המים מי סחו, סחו כנראה זה האזור של או שחייבים לעבור אותם בשחייה, או שבית צ'כי, סחו, נחל אשר לא יעבר. ואומר אליו, ראית בן אדם היוליכני וישבני שפת הנחל. ומה הוא רואה במדבר יהודה? שאמור להיות כולו מה? שומם, בלי כלום, ופתאום הוא רואה שכל האזור מלא בעצים. ויאמר אליי, פסוק ו' הראית בן אדם ויוליכני וישבני שפת הנחל. ושובני והנה אל שפת הנחל עץ רב מאוד מזה ומזה. ויאמר אליי, המים האלה יוצאים אל הגלילה הקדמונה. גלילה הכוונה היא המחוז, האזור הקדמוני המזרחי, וירדו על הערבה. הערבה זה כל הבקע, הסורי האפריקאי. ובאו הימה, אל הימה המוצאים ונרפאו המים. כן, מה נרפא שם? האם ים המלח יהפוך להיות למים מים המוות לים החיים? והמקור של זה במקדש. מה במקדש יכול להוביל לשפע כזה, לאושר כזה? יש פה, כל פעם שאני נוסע שלנו ליד ים המלח, זה הפרק שעולה לי. הלוואי שנזכה לראות את זה. פסוק ט' והיה כל נפש חיה אשר ישרוץ אל כל אשר יבוא שם נחליים יחיה, והיה הדגה רבה מאוד, כי באו שם המים האלה וירפאו וחי כל אשר יבוא שם הנחל. והיה עמדו עליו דבגים מעין גדי עד עין עגליים, משטוח לחרמים יהיו. יש מלא יבול של דגים בים המלח. למינה תהיה דגתם, כי דגת הים הגדול רבה מאוד. ביצותיו וגבעיו, ולא ירפאו למלח ניתנו. יש איזה אזור שלא הגיעו לשם המים, השתמשו בזה למלח. אבל מסביב יש מלא שפע. למה? כי מימיו מן המקדש הם היוצאים. יש איזשהו יכולת לעם ישראל, שכאשר הוא בשיתוף פעולה מאוד מאוד גדול, וכמו זרובבל ויהושע, כמו משה ואהרון, כמו דוד והנביאים שהיו איתו, זה מוביל לכך שעם ישראל יוכל להתפתח, שנגיד לו חן חן, שהגויים יסמכו עלינו גם כן. אפילו הארץ תהיה מבורכת. זה דבר שהנביא בפרק הזה בא ומדבר עליו, בא ומדגיש אותו. מי נתן קורבנות? אני רוצה לסיים בפסוקים בספר עזרא. מי היה זה שנתן לעם ישראל והבטיח להם קורבנות בתקופה של הנבואה הזאת? דריווש. דריווש בפרק ה' כאשר מוצאים, פרק ו', כאשר מוצאים את
העתק של הצהרת כורש, כן, בתחילת פרק ו', ובקרו בבית ספריה, די גנזיה מהחתין תמה בבבל, מצאו בבתי הגנזים, והשתכח באחמתה, שם של עיר, בבירתא די ומדי מדינתא מגילה חדה. מצאו מגילה שכתוב בה בשנת חדה לחורש מלכה. כורש הבטיח לתת היתר לבנות המקדש. מה עושה דריווש? מה מוסיף דריווש? מיני שים תאם, ממני תצא פקודה, שיבנו וגם יהיו פטורים ממיסים, אבל הוא מוסיף בפסוק ט' הדבר הבא, ומחשכן, מה שהם רוצים, ובני תורין, פרים, ודיכרין, אלין, ואמרין, כבשים, למה? לעלבן, לעולות, לאלה השם היה, לאלוהי השמיים, חינטין, מלח, חמר ומשח, כן? מלח, חמר, יין, משח, שמן, כמו שיגידו הכהנים, יום יום הם יקבלו. אז אם יש לכם ביניכם אחדות, יש לכם שני מקורות של שמן, מלוכה מצד אחד, והנהגה רוחנית מן הצד השני, מלוכה וכהונה, הם ילכו ביחד. כן, אפשר לשלב את זה כמובן גם בדברים שאנחנו רואים בימינו. כן, כמה שאלות מוסריות עולות סביב הטיפול במשבר הקורונה. כלכליות, ומי יהיה ראשון שיקבל את החיסון, מתחילים לדבר על החיסון. צריך גם הנהגה רוחנית שתלווה בהבהרה של רצון השם, מה צריך להיות כאן. אבל מן הצד השני, הנהגה רוחנית בלבד לא מספיקה. כי צריך גם בסיס גדול של עשייה גשמית, שהיא ביחד עם העשייה הרוחנית, תוכל להוביל ולבנות את בית המקדש. ולבנות את הגאולה של עם ישראל. שנזכה בעזרת השם, לצפות ולראות בעינינו בבניין בית המקדש במהרה בימינו, אמן ואמן. ערב טוב לכולם. ערב טוב, תודה. תודה רבה. חזקו ואמצו. הפסוק שחיפשת ביהושע זה בפרק ט"ו, פסוק י"ז, י"ח, י"ט. הבנתי. טוב, חזק וברוך, תודה רבה רבה. חזק וברוך. כל טוב.